את היום השני של אליפות אירופה פתחנו בכך שרועי תמיר ניסה לתפוס אבז לארוחת צהריים ללא הצלחה בפארק מחוץ לאולם הגדול. אבל זה טעימה קטנה ממה שהיה באותו יום. אני כמעט ואיחרתי למקצה שלי בסקיוב, אבל התיישבתי והייתי מאוד זוועה. אתם תראו פה את הכל, כי סקיוב זה מהר. רותם פה איתי בקריינות. זה היום השני, נזכרתי, חשבתי שאתה מדבר על היום. הם לא יודעים שאני מדבר יום אחרי. אתם שומעים את כל מאחורי הקלעים עכשיו. אז כן, אז בסקיוב עברתי קאט-אוף, מסתבר שהיה קאט-אוף לעזאזל. אז עברתי אותו, אבל עדיין עשיתי ממוצע שהוא מעל הקאט-אוף. חבל, כי דווקא בסקיוב אני קצת מתאמן, לא יותר מדי. אז לא נורא. עוד כמה יש לסקיוב הזה. ובפתירה האחרונה היה ערבוב מדהים. עשיתי לא קפצבני, ואז גם +2, ואז חבל, כי אז ממש הרס את הממוצע. הנה, זה. עכשיו תראו. לא קפ, הנה, לא מצליח, ו+2. גם זה, היה לי קהל. ליבי, עמיתי הריעו לי, ועוד מישהו, לא זוכר. אחר כך התפניתי סתם לצלם את עידן סער ואת האדם חדש מפשלים ביד אחת. סתם, הם לא פישלו, אבל צילמתי את הפתירות שהם פישלו בהם. רוצים לדעת למה טובי ככה צרוד? תצפו בסרטון של מחר. הוא צודק. הנה אדם. לא זכרתי ששמתי את כל הפתירה של האדם. מצטער, זה יהיה ארוך. רציתי רק את הסיום. יש סיום יפה שעשיתי. כאילו האדם ידע שאני מביים את האירוע הזה. וואי, איזה קריינות לא מקצועית. לא אכפת לי. הנה, אדם מסיים, לא מרוצה. אני עושה לו זום אין לפנים, ואז הוא קולט את זה ודופק את הפרצוף. אחר כך אני ואדם הלכנו למקצה הלא רשמי של המיני גילפורד. 10 מקצים, אין לי כוח לפרט אותם. היה צריך לעשות פחות מ4 דקות. עשינו 4 דקות ו14. ניסינו כמה פעמים לפני שניגשנו. התוצאה הכי טובה הייתה סבא 4, אבל היא הייתה פעם אחת, אז לא באמת ציפינו לעבור את הזמן. אבל היינו לא רעים, היינו מאוד קרובים לעבור, וסך הכל זה מאוד נחמד. אני עושה יד אחת וסיימנו. ואז הטקס. אתם רואים פה בובות עצומות עם מוזיקה מחרידה. אני חושב שזה היה מאוד נחמד ורציתי לרקוד איתם. עכשיו אתם תשמעו את זה גם, תוך כדי שאני מדבר. אבל פשוט זה היה ארוך. זה אותו שיר. והם הסתובבו ככה במעגלים ולא הפסיקו. יש להם כיסאות. זהו. הם הולכים הילדים. כולם המליטו עכשיו. ובאמצע הטקס, הרגע המרגש בו רותם יפרח ויואב וישנה עלו לבמה יחד עם דגל ישראל, ואנחנו צועקים בטירוף, הלאה! אבל לא כמו שצעקנו. יואב וישנה על רותם יפרח. הלאה! צועקים לנו בוז כאילו? From Italy, Valerio Locatelli and Simone Cantarelli. זה כאילו עם הצהוב מולם. זה לא ברור. ואחרי הטקס אני התחרתי בפרמינקס. בחימום הלך לי לא רע, למרות שאני לא מתאמן, אבל בשתי פתירות עשיתי 11 ו-13 ולא עברתי את הקאט-אוף של 10 שניות. קצת חבל בתחרות שאני בקושי מתחרה בה לפספס פתירות, אבל מה לעשות? אליפות אירופה, ואני לא מספיק טוב. לא מספיק טוב. אבל בשביל למלא את הזמן שלי הלכתי לקנות מג'יק, למדתי איך לפתור וניגשתי לאיבנט הלא רשמי של מג'יק. אם אני לא טועה, מבין כל מי שהתחרה עד עכשיו במג'יק, אני מדורג 24 בתחרות הזאת. יחסית לזה שלמדתי לפתור 5 דקות לפני שניגשתי, היום אני יותר טוב, עכשיו. היה ממש אחלה. ואני יכול להגיד, אני מבין למה מג'יק לא מתחרים בזה יותר, אבל זה אחד הדברים הממכרים, ומרגע שלמדתי לפתור, אני רק פותר מג'יק.
לא בליינד, מג'יק, מג'יק זה הדבר. אני יודע לעשות מג'יק בליינד, נראה לי זה מצולם איפשהו, אם לא אני אצלם. וכמובן שיש את הכיף, אנחנו רואים פה פקטורי של 5x5, האמת שהם עשו תוצאה ממש טובה שלא צילמתי, ואת זה הם ביקשו שאני אמחק, אבל לא מחקתי, ואתם רואים את זה, ובהילוך מהיר, אז זה נראה כאילו הם מאוד מהירים, אבל הם לא כזה מהירים. ואז בדרך חזרה לדירה, נקרא לי הסנדל, ואחרי 15 שנה, יש לי את הסנדל הזה מ-2009, נאלצתי לזרוק אותו, והנהגת אוטובוס לא הסכימה להעלות אותי יחף, אז הלכתי יחף לדירה, והגענו לדירה, ראינו את המיטה מפשל מהיום הראשון בבליינד, וככה סגרנו את היום. סך הכל ככה סיימנו את היום השני, לא ציפיתי יותר מדי מהיום הזה, איבנטים שאני לא אוהב, אנחנו הולכים במעגלים. יש קצת אווירה, אבל לא, אנחנו מבינים בזה. מחר 2x2, 3x3, אני לא מצפה ליותר מדי. 2x2 אני אמור לשבור PR ממוצע, הרבה זמן אני יותר טוב מהממוצע שלי ואני לא מצליח לשבור. 3x3 בא לי תוצאה טובה, אבל אני לא מצפה יותר מדי. חוץ מזה מחר ה-Nation Cup יהיה מעניין, בטוח. יש לנו רביעייה מטורפת של עידן, רועי, אילי ובן, הם הפציצו, אנחנו פוגשים את הפינים, אנחנו לא אוהבים אותם, אנחנו ננצח אותם. וחוץ מזה, עוד משהו למחר, ליום השלישי, רותם. יהיה מרגש, לראות אותם ככה עולים, מייצגים את ישראל, יהיה טירוף. תחפשו בלייב, רותם שופט בגמרים, מחר מתחילים הגמרים הגדולים. יאללה, נתראה מחר, שלחתי לכם קצת טיזר, למה מצפה בסרטון מחר. צ'או!